ערב טוב. רק במקרה הצורך, רננה אמנם נתברכה במיעוט הזקות, אבל אם יש צורך, הממד פה במדרגות למטה, יש 1.5 דקות, לא למהר. ברוך השם. אז חברים יקרים, אני רוצה להודות לכם שהתכנסתם איתנו בערב הזה, לשיעור לזכות חזרתו במהרה, בבריאות איתנה של האחיין היקר שלנו, עומר מקסים בן אורנה אסתר, של כל שאר החטופים, וגם להצלחתם של חיילי צה"ל העוסקים במלחמת הקודש כנגד הקמים עלינו לכלותנו. הקטעים שקצת יותר קשים לי. אני רוצה לשתף אתכם קצת רקע על האחיין המדהים שלנו, שהוא היה איתנו בסוכות בסוכה. עומר גדל בארצות הברית, עם תחושת שייכות מאוד גדולה לעם ישראל וארץ ישראל, וכשהוא סיים תיכון, במקום ללכת לקולג' הוא החליט להגיע לארץ, ואחרי שנה של מכינה, הוא החליט לעשות עלייה ולהתגייס כחייל בודד.
כדי לשמור לנו על המדינה. עומר הוא התגייס, הוא עבר טירונות מפרכת, הוא היה חניך מצטיין, ובשבת של שמחת תורה בבוקר הוא נחטף, הוא בשבי החמאס, בעודו מגן על יישובי העוטף. פרשת השבוע מסופר על אנשי סדום. אנשי סדום היו רעים וחטאים להשם, הם סרו מן הדרך, ולא זו בלבד שהם סרו מן הדרך, הם את המעשים הרעים שלהם קיבעו בחוק, והפכו אותם לחוקי סדום ועמורה. באותה פרשה מן העבר השני אנחנו רואים את אברהם אבינו, להבדיל, שהוא אבי החסד, שהוא מצטער על כך שאין לו אורחים לארח, שהם לא מגיעים אליו ביום הכי חם של השנה. רש"י על המקום אומר שהקדוש ברוך הוא במיוחד הוציא לו חמה מן ארתיקה, כדי שהוא לא יצפה אפילו לאורחים, אבל זה לא עזר. הוא היה פשוט ביום השלישי למילתו, וכשהקדוש ברוך הוא רואה את זה, הוא מזמן לו את המלאכים שמביאים לו את הבשורה על הולדת יצחק הפילית. סופם של אנשי סדום ידוע, ואדוני המטיר על סדום ועל עמורה גופרית ואש מאת אדוני מן השמיים, ויהפוך את הערים האל ואת כל הכיכר, ואת כל יושבי הערים וצמח האדמה. והיות ואנחנו יודעים כי התורה היא תורת חיים, נקיש מפרשת השבוע לימינו אנו. הנמשל לאנשי סדום ועמורה בימינו הוא ברור ולא צריך להרחיב. ואם מהערב הזה שהתכנסנו בו, ייקח על עצמו כל אחד, ולו דבר אחד קטן, ויקדיש אותו לזכות החזרה של עומר, לזכות כלל החטופים, לזכות חיילי צבא הגנה לישראל. כל אחד רק עוד הלכה, תפילה, לימוד, תהילים, הפרשת חלה, רק עוד מעשה חסד אחד נוסף. ברור לנו שהקדוש ברוך הוא יצרף כוונה טובה למעשה, ויחיש את הגאולה הפרטית והלאומית שאנחנו מצפים לה כל כך. ובעזרת השם שנזכה שיתקיים בנו הכתוב בישעיהו, רוח אדוני אלוהים עליה, משך אדוני אותי, לבשר ענבים שלחני, לחבוש נשברי לב, לקרוא לשבויים דרור, ולאסירים פקח כוח, ושבסופה של המלחמה שנכפתה עלינו, ידע כל אשר נשמה באפו, כי אדוני לא ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה. תודה. אני חושב שההתכנסות עצמה לזכותו של עומר מקסים בן אורנה אסתר זה כבר מעורר רעש גדול בשמיים, וכולנו יחד נמצאים באותה התחושה, עם אותו הכאב שלו ושל כל השבויים והחטופים, יחד עם יד חזקה על הלב ועל הדופק לחיילינו שבשעות אלו ממש נאבקים למעננו, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם מכל צרה וצוקה, שיחזרו כולם בריאים ושלמים, שלא תיפול שערה משערות ראשם. הקדוש ברוך הוא ישלח ישועה שכל החטופים והשבויים יחזרו בריאים ושלמים, כמובן רפואה שלמה לכל הפצועים. אני אתחיל ברשותכם את החלק הראשון של ההרצאה הלא ארוכה עם אוי, או שנקרא לזה ביידיש קרחץ, ובהמשך אנחנו נדבר על חלק קצת יותר שמח שנוגד את הקרחץ, ואני אסביר למה. האוי שאני מדבר עליו הוא אוי קשה מאוד, כי קיבלנו מכה מאוד כואבת, שאני חושב שגם מי שחושב שהוא יודע מה עוצמתה ומה גודלה, לא מצליח לתפוס אותה. זה לא... תודה רבה. אני חושב שהמימדים עוד בלתי נקלטים, לא במוח ולא בלב. אני אישית בשבוע הראשון מאז מוצאי שמחת תורה, כרב יחידה 360, התנדבתי במחנה שורה, בזיהוי. מאמין שגם אני אצטרך בהמשך אולי לעבור איזשהו טיפול, רק מהמראות שראיתי. אומר זכיתי, כי זאת הייתה שליחות, גם למצוא לשכן שלי,
פרופסור יריב יוגב, מנכ"ל ליס, בית החולים ליס, את בת אשתו שנרצחה במסיבה, והיא באה אליי בדמעות ביום ראשון ואומרת לי, הרב חיים, אני לא מבקשת ממך כלום, תן לי לקבור את הבת שלי. ממש בכתה לי. היא יצאה החוצה, אני סוגר את הדלת ומתפרץ בבכי, ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, איזה בקשות יש ליהודים היום. לאיפה הגענו? אישה מתחננת שהיא תוכל לקבור את הבת שלה. וזה זעזע אותי מאוד, ובאותו לילה הלכתי למחנה שורה, עם כל המתנדבים היקרים שעושים מלאכת קודש שם, עם אנשי הצבא של מחנה שורה, ואמרתי לעצמי, לא משנה כמה זמן זה ייקח לי, אני חוזר הביתה ואני בא עם בשורה. וזה לא היה קל. וכל אחד ואחת עוברים ויעברו את מה שקורה איתנו כאן בצורה לא פשוטה. למה אמרתי שאני מתחיל עם הקרחץ הזה, עם האוי הזה? כי זה המצב, אנחנו מעדכנים מצב. אבל אני רוצה לדבר על שני דברים מאוד חשובים. דבר ראשון, מה אנחנו אמורים לעשות באוי אוי אוי הזה? כולם עושים המון. באמת עם ישראל בתפארתו. אני זוכר למי שהיה בשיעור בהושענא רבה, שזה לא היה מזמן. באמת היה חג יפהפה. והחותם של חג הסוכות לפני שמחת תורה בהושענא רבה היה מדהים. באמת זמן להודות לכם משפחת צוהר היקרה, הגברת ארליך וכל המשפחה. היה ליל הושענא רבה מרתק, מחכים, מועיל. ואני זוכר שעמדתי שם ואמרתי, מה אנחנו צריכים? רק אהבת חינם. היה אז האירועים של כל המדינה הייתה בשיא של הקרע והדיבורים. שני דברים לא האמנתי. שזה יגיע כל כך מהר, החיבוק הזה, ושאלו הנסיבות שהחיבוק הזה הגיע. אבל זה הגיע במלוא הדרו. אני אומר לכם חוויה אישית, כאחד שגר בתל אביב, רב שכונת צהלה בתל אביב, 22 שנה אני גר שם בתל אביב, ותמיד היה לי חיבור טוב עם כולם, ובשנה האחרונה נאלצתי לוותר על כמה דברים לעשות מחשש של הקצנה מצד כזה או אחר, ואני לא אוהב אף פעם להתגרות באנשים. אפילו הבן שלי שנולד שם, בוקר אחד שהוא הלך לתפילה, אז רץ איזה מישהו על ידו באמצע ספורט ואמר לו, אתה חרדי, לך לבני ברק. שבחיים לא היו לנו התבטאויות כאלה באזור. הוא חזר הביתה וסיפרתי לו את זה, הוא סיפר לי את זה, זה מאוד כאב לי. אמרתי למה, מה אנחנו, כיפה, זקן, חולצה, צבעים, זה מה שקובע בינינו, אנחנו יהודים. ילדים שלי לא יודעים מה זה המילה חילוני, אין אצלנו בבית כזה לקסיקון. לא חרדי, לא חילוני, לא דתי, לא דתי לאומי, לא חרדלי, אין, ילדים שלי, תעשו להם מבחן על המושגים האלה, מקבלים 0. כי זה שיח שלא קיים בבית. ככה אבא שלי חינך אותי. כולנו יהודים. כולנו עם אחד אנחנו. ומאוד מאוד מאוד מהר, ובנסיבות מאוד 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 כואבות, אני אומר לכם את האמת, אני כמעט הסלב של השכונה. וכולם, ותעזור, ווואי, ותודה רבה לכם. הכל מהר התהפך. כי בעצם זה אנחנו עם הכי טוב בעולם. וקיבלנו כפה מדי גדולה בשביל זה, אבל מי אנחנו? הכוח שמחזיק אותנו זו האמונה. בורא עולם יודע בדיוק את המינונים, איך, כמה ולמה, אין לנו שאלות. אנחנו עם שצריך לעשות. אז מה עושים בימים כאלה? כפי שכבר הזכירו, יש המון מיזמים יפים והמון חיזוקים. המון.
אוכל, תהילים, ספרי תורה, כיפות, ציציות, תרומות, באמת להשתומם. אבל הזכירו כאן את שי הזכיר ככה את הפתיחה של פרשת השבוע, ואני חושב שלמדתי משם יסוד של החיים, שאיתו כדאי ללכת בטח בזמנים כאלה. אברהם אבינו מקבל את המותג של עמוד החסד, אבל למה? הוא היחיד שמארח. יש הרבה שמארחים. הוא היה הראשון, ככה זה עובד בתורה, מי שהיה הראשון. לא יודע, לא חושב שהתורה כל כך רדודה. לא הולך לפי ראשון השני. היו הרבה מארחים, היו הרבה מכבדים. אני חושב שאברהם אבינו נתן לנו יסוד בחיים, שנותן לנו מימד אחר על המושג חסד. הזכירו כאן שאברהם אבינו היה חולה, שלישי למילתו, היום הכי קשה שיש. בורא עולם יודע שהאיש הזה כל היום רץ לעשות חסדים, הוא רוצה לתת לו לשבת בשקט. אז הוא מוציא חמה מן ארתיקה, חום היום, אין נפש חיה ברחוב, אברהם אבינו יוצא מפתח אוהל, תסתכל שם, שממה, אין כביש, אין מכוניות, אין גמלים, אין אנשים. מה אמור לעשות בן אדם כזה? פתחת ארגון לנזקקים ואין נזקקים, מה אתה אמור לעשות? ללכת לישון, אתה גם חולה. הוא יושב ומצטער, עד כדי כך שבורא עולם צריך לייצר 3 מלאכים בהעתק של 3 דמויות, כדי להרגיע את הצער שלו. אבל מה אתה מצטער, אברהם אבינו? אם היית רואה אורחים ולא היית יכול להגיש להם כוס מים, אני מבין את הצער שלך, תשמע, הנה יש פה יהודי שצריך, ואני קשה לי ללכת, אני לא יכול לעזור לו. אבל לא זו התמונה. התמונה היא שאין מצרכים. לך לישון. אברהם אבינו מלמד אותנו יסוד גדול. אם חשבתם שחסד זה בשביל השני, זו טעות. חסד זה לא לנזקק, זה לא לעני, זה לא למסכן, זה לא לחולה, זה בשבילי. יום שבו לא עשיתי חסד, הוא לא יום בחיים שלי. אברהם אבינו יושב בפתח אוהל ואומר, ריבונו של עולם, איך אני אלך לנוח? לא היטבתי עם אף אחד היום. מהי זכות הקיום שלי פה? אני יכול ללכת לישון בלי שהיטבתי למישהו? איך אני עושה את זה? זה לא עובד. את המסר הזה אברהם אבינו מייסד, ולא בכדי הוא נענה על ידי בורא עולם ב3 מלאכים שבאים אליו. כי זוהי המשמעות האמיתית של חסד. כשאתה נותן למישהו לאכול, אתה לא עושה לא טובה. אתה עושה לך טובה. הגמרא אומרת, יותר מאשר עושה בעל הבית עם העני, עושה העני עם בעל הבית. וכתוב בחז"ל שלפעמים בן אדם נמצא ברגע שנגזר עליו משהו, ומזמן עליו הקדוש ברוך הוא מעשה חסד או צדקה, כדי לתת לו קר הצלה, גלגל הצלה, כדי שכשהוא יעשה את זה הוא יחיה. לא סתם כתוב צדקה תציל ממוות. חסד הוא קודם כל בשבילי. אם אני הצלחתי לעשות טוב למישהו אחר, אני בן אדם. ואני אומר את זה דווקא בימים אלו, כי אני חושב שעם ההסתכלות שלנו, שאנחנו בני אברהם אבינו, מה שנקרא נחליף את הדיסקט, נחליף את הדיסק בראש, ונגיד רגע, אני לא עושה כי מישהו צריך, אני לא עושה כי מישהו מסכן, אני עושה כי אם אני היום לא העליתי חיוך למישהו, לא עזרתי למישהו, איך אני יכול ללכת לישון? אני לא יכול לספור את היום הזה בחיים שלי. ואתם יודעים, אני אשתף אתכם בסיפור מאוד קשה, שהוא לא קשור למלחמה הזו, אבל הוא קשור לימים קשים מאוד שהעם שלנו עבר, עם מסר מאוד מאוד מרתק, שהוא מאוד מזכיר את הימים הללו. אני גדלתי על הסיפור הזה. היה יהודי, חבר מאוד מאוד טוב של הסבא שלי, יהודי גדול מאוד, קראו לו הרב נתן צבי פינקל, היה ראש ישיבת מיר בירושלים. הוא היה ניצול שואה.
הוא אף פעם לא הסכים לדבר על השואה, והיה לו חבר שהיה בכל המחנות ושרד אותם, שגם הוא לא הסכים לדבר. יום אחד סיפר הרב נתן צבי פינקל, תקשיבו טוב, זה משהו מדהים, שהסיפור הזה מתרחש באחד המקומות הכי נדירים בעולם. איפה הוא מספר את הסיפור, שאני הולך לספר לכם? קבוצת אנשי עסקים אמריקאית עושה טיול בארץ ישראל. איפה מטיילים כשבאים לארץ? גם כותל, נכון? חייבים להכניס כותל בתוך הטיול. ומספר איש עסקים שהוא בעצמו לא רצה בכלל ללכת לטיול, כי לא היה לו שום קשר עם היהדות. רק אשתו לחצה עליו שכדאי לו. אמרת לו, בכל העולם היית, בישראל לא היית, מה אכפת לך? זה כזה טיול VIP של עשירים. והם טיילו בכל הארץ כמה ימים, ואז מודיעים להם שיש איחור בטיסה. מה עושים אחרי הכותל? מחפשים, הולכים לטייל קצת במבואות ירושלים. נכנסים למאה שערים, שכונת בית ישראל, למי שמכיר את הצפיפות. אז הם רואים מלא מלא בחורים, מסתובבים, עולים לבית מדרש, יורדים, שאלו מה זה, יש פה אחת הישיבות הגדולות בארץ. אפשר לראות? כן. עולים למעלה, רואים מלא תלמידים, ורב זקן קשיש, הרב פינקל, היה אחד החולים הכי קשים שהיו בארץ. הוא היה לו טרשת נפוצה וסכרת, שנים. וראו יהודי קשיש, כולו רועד. ואמרו לו, זה הביג בוס של המקום פה. אז הם ביקשו לשוחח איתו. שאלו אותו, מה סוד ההצלחה? אז הוא סיפר להם את מה שאני מספר לכם. הוא אמר שביום השואה, האחרון של אותו יהודי, לפני שהוא נפטר, הוא אמר לו, תשמע, אני מרגיש עכשיו אני מוכן לדבר על הכל. אז הוא אמר, שאלתי אותו שאלה מאוד כואבת. אמרתי לו, כל כך הרבה יהודים נשחטו ונשרפו, לכן אני אומר שזה גם מתאים לימים הללו, כי כל מילה שאני אומר, כשאנו אומרים את זה באל מלא רחמים על יום השואה, ניסינו לדלות את זה מסרטונים או מניצולי שואה, אבל ראינו מול העיניים שלנו, אני לא יכול להגיד שואה, כי בכל זאת 6 מיליון זה מספר, אבל מיני שואה ודוגמית מאוד מגבילה, נשרפו, נשחטו ונהרגו אנשים, נשים וטף. אני רק מדמיין איך הייתה נראית השואה אם אז היה רשתות כמו שיש היום. פחד, פחד. ואומר, שאלתי את החבר שלי, אני לא מבין, עומד עם שלם שטובחים בו, והסיבה שטובחים בו, כי מנסים להסביר לכם שאתם לא באמת העם הנבחר. לא היה יום אחד שקמת ושאלת את עצמך, תגיד, אולי הם צודקים? אולי אני בצד הלא נכון? תראה מה רוצים מהעם שלי, בכל מקום רודפים אותו. אולי באמת נולדתי לסוג של חיה, או יכול להיות שאני חי באיזשהו סרט. אולי לא התקנו אותי נכון, כמה אומרים שאני בן אדם? הוא אומר, אתה יודע, השאלה הזאת הדהדה באוזני כולנו, ואני אספר לך איפה הבנו שאנחנו עם הנצח, שלא מפחד מדרך ארוכה. היינו מאוד רעבים כל הזמן. הייתה תורנות בחדר, ידענו בדיוק את השעה מתי הסיור, ומתי יש הפסקה בין סיור לסיור. היינו רצים באישון לילה, תורנות, כל אחד בתורו הוא ללכת לאסוף מהפח של המפקדה, קליפות תפוחי אדמה או שאריות אוכל, ומביאים לחדר. למה הייתה תורנות, אתה שואל? כי זאת הייתה סכנת מוות. וחברים מהדרגה ומהחדר, חלקם חזרו, חלקם לא חזרו. חלקם חזרו יום אחד עם משהו לאכול, חלקם חזרו בלי משהו לאכול. וכשהגיע תורי, וכך גם תור חבריי, ובפחד אתה רץ באמצע הלילה, ואתה יודע שאתה יכול כל שנייה לא לחזור. ומגיע לפח ומוצא משהו קטן. אך טבעי הדבר שאדם שלא נכנס דבר מאכל לפיו כמה וכמה ימים, הדבר הראשון שהוא עושה זה לאכול. אבל לא. אמרתי וניסיתי לחשב איך אני מחלק את זה ל6. כי היינו 6.
ובדקתי איך זה יוצא שווה בשווה. באותם רגעים הבנתי שאין עם בעולם ואין אנושות בעולם שמתקרבת למדרגת האנושות שלנו. כי אם כל מה שיש לי לעשות ברגעים שאני נלחם על החיים שלי זה לחשוב על חיים של מישהו אחר, אז אנחנו עם נדיר, אנחנו עם הנצח. עכשיו אני אגיד לכם משהו שבשבילו הגעתי לכאן. חמאס וכמותם החיזבאללה וכל הצרים אותנו, אני לא ביטחוניסט, אני לא מבין במבצעים, אבל מספיק מבין שגם הם מבינים שאת הצבא שלנו ואת המדינה שלנו הם לא יכולים להשמיד, הם גם לא מנסים. הם מנסים לעשות משהו אחד, ענק. אני אגיד לכם בשקט, בלי שישמעו, מקווה שלא יפיצו, הם בינתיים מצליחים לשבור לנו את הרוח. שנלך עם האף למטה. שלא לחשוב על תקווה. שנהיה שבורים, שנהיה רצוצים, שנשבש את שגרת חיינו, ושכל שנייה לא נדע מה יהיה בעוד שנייה, ושנפסיק להאמין בכוח שלנו, ובעם שלנו, ובצבא שלנו. זה מה שהם רוצים. זו לוחמה פסיכולוגית, זו לוחמת אנרגיה, זו לוחמת לב, זו לא לוחמה של צבא מול צבא. עם כל איך אמר מישהו, אסור לקרוא להם חיות, כי זה פוגע בחיות. אבל עם כל המלאכי מוות שיש שם, זה מה שהם רוצים. ואני חושב, אני אומר את זה מנקודת המבט שלי, ואני חושב שזו שליחות שלנו. שאסור לנו לתת להם לנצח. כי זה הכוח שלנו. הרב יונתן זקס, זכר צדיק לברכה, אמר, אף אחד לא חי חיי נצח. גם עם הנצח לא חי חיי נצח. כל אחד יש לו את הרגיל שלו. אבל עם ישראל חי על ערכים של נצח. וחלק מהערכים שלנו זה לא להישבר. וזה קשה. קשה לומר את זה כשרואים את המראות, וכשכל אחד לפחות מכיר או מכירה או קשור, או לחטוף, או לשבוי, או להרוג, או לנהדר. עוד שני שכנים שלי ברחוב נהדרים, רק יושב שם במשפחות, היה לנו איזו ישיבה בקריה, ויש איזשהו פאנל של קבוצת אנשים שמלווה משפחות. יושבת מול אבא ואמא, הדמיון הוא הכי גרוע, הדמיון אין גבולות. עכשיו, אין להם אפילו על מה להתפלל, זה הכי גרוע שיש. אין הודעה שהוא שבוי, אין הודעה שהוא חטוף, אין הודעה שהוא הרוג, אין הודעה שהוא פצוע. הוא מוגדר ברשימה נהדר, יש לא מעט כאלה לצערנו. לראות אותם, לא צריך לראות שום דבר חוץ מזה. אין אפילו מה לומר להם. מישהו חס ושלום נרצח, בואו נלמד לעילוי נשמתו, נעשה משהו. מישהו שבוי, נהפוך עולמות, הוא יחזור בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא גדול. מישהו חולה, נתפלל עליו, יהיה בריא. יש פיסת תקווה, קשר. יש משפחות שלא יודעות מה לחשוב, על מה להתפלל, איפה לפעול, מה לעשות, מה זה, איפה הוא, למה הוא. אין את השם שלו בשום רשימה. לא בבתי חולים, לא בבתי קברות, לא אצל החמאס, לא אצל החיזבאללה, לא אצל הבזויי העם האלה שבזזו שם כל דבר, כלום. זה נורא. אין לך מה לומר לו. אתה יוצא משם, אתה רק בוכה. אתה צריך להיות חזק שאתה מבקים, אתה גם בוכה, אז שמה הגעת? אתה צריך לתת פה חוסן. אז אתה בא ואומר, הרי אנחנו באמת עם נדיר. יש לנו כוח שאי אפשר בכלל לדמיין אותו. אם את הרוח יוציאו לנו, אם את האנרגיות ייקחו לנו, זה ניצחון מוחץ.
זה הניצחון הכי מוחץ, זה מה שמחפשים. ואת זה באתי לומר לכם, אני הקטן, שגם שבור וגם שרוט, וגם עולות לי תמונות כל היום באמצע הלילה ובאמצע היום, ממה שראיתי וממה שדמיינתי, ואני אומר לעצמי, חיים, נעשה הכל כדי להתרומם, להתחבר, להתאחד, להתחבק, לפעול, כי הרוח של העם היהודי היא כל כך חזקה וכל כך איתנה, שהיא רוח שיכולה לשבר כל אויב. לא סתם אנחנו אומרים, והיא שעמדה, שבכל דבר דום עולים לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מה זה והיא? מי זאת היא? איפה היא? מי זאת שעמדה לאבותינו ולנו? יש לזה כמה פירושים. ובכמה מקומות ראיתי שהכוונה היא על הרוח. הרוח של העם היהודי. הרוח של העם, שעומדים חיילים מחובקים רגע לפני כניסה אל הלא נודע, ושרים אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ושמע ישראל. השערות עומדות מצד אחד מפחד, מצד שני מהתרגשות. עם הנצח עומד לפני כניסה למקום שכולם יודעים כמה הוא מסוכן, ושרים השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, שמע ישראל. איפה יש עם כזה? איפה יש עוד עם כזה? כל האנשים יוצאים, מביאים אוכל, מתנות, ציציות, בכל בית כנסת עומדים ועושים ציציות כי חיילים מבקשים, כיפות, צמידים, תמונות. אין דבר כזה. אבל זה הכוח שלנו. שם נמצא הכוח שלנו. שם טמון כל העוצמה, שם טמונה העוצמה של עם ישראל. ואת זה אסור לאף אחד מאיתנו לאבד, כמה שהמראות והמקרים והימים הם קשים מאוד. אסור שמישהו יפגוש את חבר שלו ויגיד, מה נשמע? לא. את האוי עושים בלב, ועל הפה אומרים, בעזרת השם נהיה חזקים, יחד נהיה חזקים, ננצח, בוא נהיה חיובים. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. כי לתת את האוי הזה, זה גם מוציא מאיתנו את הקושי, וגם מחדיר לשני את הקושי. אני לא בא לתקן, אני בא ביחד איתכם לחבק. זה מה שאנחנו צריכים. כי אם אנחנו הצלחנו להתרסק מורלית, סליחה שאני אומר את זה פה במקום הקדוש הזה, חמאס ניצח. זה מה שאני רוצה. ואת זה לא ניתן להם. כי אנחנו יהודים, ואנחנו ראינו כל כך הרבה קלעות מאז היותנו לעם, ואנחנו נמצאים והיינו במקומות הכי מסוכנים, והקרבנו אין ספור קורבנות על המזבח הקדוש הזה, שכולם בכלל קדושים וטהורים, אפשר בכלל להבין את המחיצה של אותם אלה שנרצחו ונטבחו בצבאים ובאזרחים, קדושי עליון. הזוהר הקדוש כותב, נתתי את זה בכמה מקומות, גם ברדיו, גם בטלוויזיה, הזוהר הקדוש כותב, כי מי שנרצח בגין היותו יהודי, תקשיבו טוב למילים, גם הרמב"ן כותב את זה באיגרתו, עכשיו באיגרת תימן אם אני לא טועה, הרמב"ם. גם אם היה חוטא ומחטיא כירבעם בן נבט, שימו לב לביטוי, מקומו בעליוני עליונים שאין כל מלאך ובריאה יכולים לשער. כמה קדושים הקרבנו בתקופה הזאת. אני אומר, ריבונו של עולם, אני פונה אליך דווקא כאן מבית הכנסת. אני מבקש בשם כל עם ישראל. אני חושב שדי קורבנות הקרבנו בשביל זה. בואו תאמר לצרותינו די. אני חושב שאת המסר הבנו. אני חושב שלחבק זה הכוח שלנו.
אני לא יכול להגיד שמה שהיה זה די ויותר, כי אני חס ושלום לא מערער על משפטי שמיים, אבל זהו. קורבנות קדושי עליון, מכל כיוון עלו לשמיים, ואנחנו פה מבקשים ריבונו של עולם, אומר לצרותינו די. אנחנו בעזרת השם ובעזרת כולנו הבנו את המסר. הבנו. לא רוצים יותר רמזים, לא רוצים יותר אמירות. רוצים להמשיך להיות עם מאוחד ואוהב. השבוע היה יום פטירתו של מרן החזון איש, גאון הגאונים, איש עמוק. שאלו אותו שאלה, ושכל אחד ואחת ידברו את התשובה שלו, לא יגיעו לתשובה שלו. שאלו אותו, מה המדרגה הכי גבוהה שיהודי יכול להגיע אליה בחיי העולם הזה? מה אתם חושבים, ענה מרן החזון איש? כל מה שדמיינו זה לא מה שהוא אמר. אמר מרן החזון איש, היהודי במדרגה הגבוהה ביותר עלי אדמות, זה שבמשך כל ימי חייו לא פגע ביהודי אחד. לא צייר יהודי אחד. כשסיפרו את זה לרב קוק, אז הרב קוק אמר, זה למדרגתו של החזון איש. למדרגתנו נתפלל שיעבור יום אחד שלא נפגע במישהו. אבל על זה דיברו גדולי עולם. לא על כמה גמרות לחטוף, שזה חשוב מאוד. לא על כמה כוונות בתפילה לעשות, שזה חשוב מאוד. לא על כמה הלכות ללמוד, שזה חשוב מאוד. הכל חשוב. אבל איפה הם שמו את האצבע? איפה הם נגעו בנקודה? לא לפגוע באף אחד. לא לתת ליהודי אחד תחושה שאולי הוא לא מספיק שווה. ושמה לצערינו הרב היינו צריכים חיזוק. אני אומר היינו כי אנחנו עם חדש. אנחנו עם חדש. צריכים לשמור על החדש הזה. אנחנו עם חדש. אנחנו עם אוהב. זה אנחנו האמיתיים. שם אנחנו נמצאים. אבל את זה צריך לשמר בכל הכוח. אסור לנו לרגע אחד לעזוב את היד האחד של האחר. אסור לנו. והכי הכי חשוב, אסור לנו להוריד את המורל, את התקווה, את האמונה ואת הביטחון. שם הכוח שלנו. ושם אנחנו נמדדים. דוד המלך אומר, זובח תודה יכבדנני. שואל החשב סופר, למה יכבדנני? יכבדני. מה זה שני הנונים? אומר, גם במצב שאדם נמצא בנפילה, נון נוספת, בחושך, הוא לא מבין מה קורה. הוא אומר תודה והוא ממשיך לחבק, הראינו ביש האלוקים. כי כשהכל כיף באמת קל לומר תודה. יש כאלה שגם את זה לא. אבל אנחנו בחשיכה מאוד גדולה. אין ספק, חשיכה מאוד גדולה. להגיד בבוקר חזתך, אבל מתי צריך את האמונה? בלילות, כשהכל חשוב שלא רואים כלום. 1000 שאלות, 1000 הסברים, ואני אומר לכם, אני איש קטן. גם עשרות אלפי ועדות חקירה לא רלוונטיות למה שהיה פה. כי יש יותר מדי שאלות, ויותר מדי, אם השם לא ישמור, איזה שב שקט שאומר, יותר מדי! יותר מדי! ואסור לנו גם לחפש תשובות, בטח לא לעם. אנחנו צריכים להרים את הראש, להתנער, אפשר לפקוד קצת על הכרית. כן, בשביל זה יש לנו כרית. אין בעיה, אני לא נגד לפקוד, אני הפוך, אני בעד, צריך לפרוק. אבל לתת כוח, לתת אנרגיות. לקום בבוקר, לחייך למשפחה, לחייך בעבודה, למי שיש לו עבודה עכשיו. לחייך לילדים, כי רובם בבית עכשיו. איך? להרים את הראש. אני אספר לכם משהו שהוא קשור לפורים, קצר, כי אני רוצה גם שנספיק להגיד תהילים ולא לאחר יותר מדי את הזמן. נדבר קצת על פורים, זה נראה מוזר, אבל פורים זה מה שקורה לנו עכשיו. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בא המן נועל עלינו גזירה.
רע פירוק, רע פירוד, נפל עלינו. גם החמאס אומרים את זה, רע מוחלש, רע מתקוטט, רע זה, יאללה בוא. אבל קורה דבר מאוד מוזר, מאוד מוזר. אסתר שומעת שמרדכי לובש שק, מה התגובה שלה? הראשונה, תגובה ראשונה. ותשלח בגדים. תגידי, את רצינית? נראה לך שמרדכי לובש שק כי נגמר לו אפולו? כי הוא לא שלח לניקוי לובש את חולצת בוס שלו, לא הבנת מה? מה זה לא בגדים? הבחור לובש שק כי הוא בצער. עוד המגילה מספרת לנו, ולא קיבל, בטח שהוא לא יקבל. זה לא נושא. שאלה מספר אחת קשה מאוד, תזכרו את זה גם לפורים, שביחד נרקוד אחרי שכל זה ייגמר יפה בלי שום בעיות יותר, בעזרת השם בקרוב. שאלה שנייה, אסתר מבקשת מהמן לבוא למשתה, עד שהיא מתכוננת לזה, עד שהיא נערכת לזה, קשה לה. מי שלא קראו לו, אחת דתו לעמית, היא רועדת, מגיש לו המלך את השרביט. מה את רוצה, אסתר? הנה, עת רצון, דברי! מה היא אומרת? אם על המלך טוב יבוא המלך והמן אל המשתה, יאללה, בוא! מגיע המן למשתה, אומר לה המלך, מה את צריכה? מה היא אומרת לו? אפשר גם מחר? תראי את הסיפור. כמעט מזכיר את ההתנהלות שלנו בזמן האחרון. חכי וחכי, תגרי את הסיפור. הוא פה, המן פה, יאללה. למחרת, אותו סיפור, מגיע, מה את רוצה? תהרוג אותו. ואז זה נגמר. מה היה טוב ביום השני שלו ביום הראשון? תשובה אחת לשתי השאלות. מרדכי ניהל את המאבק של הגזרה עם עצבות. שק ואפר. בכי. היא שולחת לו בגדים לא בשביל שהיא חשבה שאין לו מה ללבוש. היא אומרת לו, אם תנהל את המאבק הזה עם משבר, עצבות ודיכאון, לא תצא מזה. כי בשמחה, תצאו. תלבש בגדים. תתאפס על עצמך, תתעורר. את הרוח שלנו אסור לשבור. למה ביום הראשון של המשתה היא לא אומרת להרוג את המן? כי ביום הראשון ויבוא המן שמח בטוב לב. שמח! אין מה לעשות איתו. מי ששמח, אפשר עליו. ביום השני הוא מגיע, אבל וחפוי ראש. זה הזמן להרוג אותו. זה לא דברים שלי. זה דברים שאמר השם משמואל מסוכותשוב. הוא אמר, תבינו שהכוח והחוסן הכי גדול זו עוצמה ושמחה ולא עצבות ודיכאון. זה קל לומר את זה בימים יפים. אולי גם קל לומר את זה בימים קשים, אבל קשה לבצע את זה בימים קשים. אבל זו התרופה שלנו. זה הכוח שלנו. להרים את הראש, להתאחד, להעיף למעלה פרקי תהילים, חסדים עם חיוך, כי רק בכוח השמחה והרוח היהודית הבלתי פוסקת, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונערות לא ישלפוה. וחס ושלום, שלא ניתן לאויבינו את הניצחון המוחץ שהם מצפים לו, שנהיה עם האף למטה, וכל הזמן נגיד, אוי, את האוי הזה הוא מחכה לשמוע. ואת האוי הזה לא ניתן לו, לא ניתן לנו. כי אנחנו עם הנצח, אנחנו עם סגולה. והכוח שלנו, עם אנרגיה, עם אמונה, עם ביטחון, עם אין סוף מעשים טובים, צדקה, חסד, אבל בשמחה. כי בשמחה תצאו. בשמחה אנחנו נצא מכל הצרות. ועכשיו ברשותכם קהל יקר, לפני שנשיר גם שיר אומנם שמתאים לימים ולמילים, נאמר לפחות 2 פרקי תהילים, ואז אנחנו נזמין את הילד המתוק שהקול שלו באמת פותח לבבות, מכיר את אחינו כל בית ישראל, באמת מילים שמקבלות, איך אומרים, משמעות שבעתיים. נאמר 2-3 פרקי תהילים, ונחזור ונדגיש שפרקי התהילים שאנחנו אומרים הם
למען הצלחת המערכה של כל עם ישראל ולחזרתו ושובו בבריאות איתנה של עומר מקסים בן אורנה אסתר ושל כל השבויים והחטופים, ולהצלחת כל החיילים שלא יאונה להם כל רע, יחזרו בריאים ושלמים כולם כולם כולם, ובעזרת השם כל הפצועים יהיו בריאים. נתחיל עם פרק קכ"ח, יש לכולם פרקי תהילים ומי שלא מכיר את זה יחסית בעל פה ויכול גם להצטרף אליי, אני אומר את זה לאט. ריבונו של עולם, אנחנו פונים אליך עם השיר של דוד המלך, שהיה נעים סביבות ישראל. ידוע שכשאומרים תהילים אז מתעוררת חבצלת השעון, יש רחמים גדולים בשמיים. קח את התפילה שלנו כי אנחנו פה רק בשבילך ובשביל עם ישראל. שיר המעלות אל אדוני בצרת לי קראתי ויענני, אדוני הצילה נפשי משפת שקר מלשון רמייה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה, חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. אויה לי כי גרתי משך שכנתי עם אהולי קידר, רבת שכנה לנפשי עם שונאי שלום, אני שלום וכי אדבר המה למלחמה. קכ"א, שיר למעלות. אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני ציווך על יד ימינך, יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. נעבור לפרק ק"ל, עמוד 214. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמעה בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא. קיוויתי אדוני קוותה נפשי מדברו אוכלתי, נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. רק רוצה לתת לכם עצה ממרן החידה, קודש קודשים, מי שאני מרגיש קצת תחושה של פחד, וזה טבעי בימים אלו, יש סגולה גדולה לומר את פרק נ"ג, זה פרק בין 7 פסוקים, כאשר הפסוק אחד לפני האחרון אומר שם פחדו פחד לא היה פחד. אומר החידה שמי שמרגיש תחושות של פחד לומר את זה 7 פעמים וזה נעלם. אז מקווה שלא נחוש תחושות פחד, אבל מי שזה עובר לו בראש או בלב שיגיד את זה. מזמור נ"ג, פרק נ"ג, אנחנו נגיד את זה עכשיו פעם אחת, אבל תזכרו בבית או לחברים, מישהו בלחץ מכל דבר, סגולה שעובדת. אני לא בוחר סגולות שאני אישית לא ניסיתי אותן. עברתי לפני כמה חודשים איזשהו סיפור, איזושהי פרשייה, והיה לי ככה רגעים של פחד, ואמרתי את זה 7 פעמים, אני אומר לכם, כמו הרבה יותר מהר מהלפי. סיימתי את זה, הרגשתי כאילו, סגולה מהחידה. נגיד את זה עכשיו פעם אחת, אבל תזכרו ש7 פעמים זה מעיף. נ"ג, המנצח על מחלת משכיל לדוד, אמר נבל בליבו אין אלוהים, השחיתו והתקיבו עוול, אין עושה טוב. אלוהים משמיים משקיף על בני אדם, לראות האש משכיל דורש את אלוהים. כולו סג יחדיו נאלח, הוא אין עושה טוב, אין גם אחד. הלא ידעו פועלי עוול אוכלי עמי אכלו לחם, אלוהים לא קראו. שם פחדו פחד, לא היה פחד. כי אלוהים פיזר עצמות חונה חמישותה, כי אלוהים מעשם. ניתן מציון ישועות ישראל ושוב אלוהים שירות עמו, יגל יעקב ישמח ישראל. מי שברך בתינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון עומדים במשמר ארצנו בהראל עלינו גבול לנו גם מצרים, הרי ידוע על דבר הערבה ביבשה באוויר ובים. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. ישלח להם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. בואו בבקשה, חזק אותנו קצת. אחרי השיר נגיד קדיש, זה חלק מהשיעור, זה השיר. בוא. אחינו. אין בראש, אין כוח. בקול.
עוד הפעם, גדולה תהיה ממך, תקבל מילה. תקבל לגיבור שידוע גבמה עד שומר בכם תעלה אחרי צדקתך תמיד טוב חסיד גדול יחיד כולם חזק נזכור ולא נשכח כי בורא עולם הוא כל יכול והקדוש ברוך הוא ברגע אחד יכול להפוך את הכל לטובה. יש עניין שהכל יתהפך לטובה. אני רק אגיד לסיום לפני רבי חנניה, אומרים כל בוקר בתפילה תנו עוז לאלוקים על ישראל גאוותו. ראיתי בשחרית וקפץ לי באמצע המלחמה, מה זה תנו עוז לאלוקים? אני יכול לתת כוח לבורא עולם? תשובה היא כן. אבא מחכה לאנרגיות מהילדים שלו,
יש לכל אחד ואחד כוח לתת כוח לבורא עולם. איך? על ישראל גאוותו, כשהוא יהיה גאה בנו. ואני אומר לכם, אבא גאה בנו. גאה בצבא שלנו, גאה באחדות שלנו, גאה בכל מה שאנחנו עושים. בואו נתחזק עם המון רוח טובה ורוח של תקווה ורוח של ביטחון ורוח של אמונה, ובעזרת השם בקרוב נראה ישועות מעל דרך הטבע. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא שכל ישראל, לפיכך נרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יקים תורה ויאדיר. תברך יותר וימשיך מלכותיו ואשמח תגלה וקרן שיבש. אמן. וחייכון וביומכון ובתאר לכל בית ישראל בעגלה ובתפת הריב עמו אמן. יתברך ויתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה מת יקודשה ואלה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, ואמירת בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנם ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון ועסקים בו הייתה קדישתה, היא באתרה דלתי בכל אתר ואתר, יהיה לכל רון וחינה וחיתה ורחמי ותודה מערי שמיה והרע ואמרו אמן. יש למה רבה משפיה, חיים ושבע וישועה ונחמה וכדבר וכוח סליחה וכפרה ורווח ולעלה ולכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ירומם ורחמה ויעשה שלום עלינו כל עם ישראל ואמרו אמן. תפילת ערבית, ומי שלא יתפלל בסוגרן עכשיו, מי שרוצה, בעזרת השם, נעלה שבתנו מעלה ונראה ישועות. יישר כוח לכל המשתתפים. ערבית מי שמעוניין? תפילת ערבית מי שמעוניין? נעשה מיזם שברמה. כזה זה קישור.